תלוי בטמפרטורה, מה שהסברתי מקודם, אם הטמפרטורה בתוך החדר הייתה חמה, מאחורי הקיר הייתה שריפה, אז החום בתוך החדר היה זה. בואו תסתכלו, איך רואים? אבל אם אני אשים את היד שלי כאן, היד שלי מעבירה חור. אם אני אשים את היד, תסתכל על היד, אולי מופיע כאילו היד נמצאת, ראית? זה מה זה היה. אבל אם אני אשים את היד,